החזיקי לנו אצבעות. ריקוד חיילים מצדיעים ביד ימין לכיוון ימין, הולכים 4 צעדים. 1, 2, 3, 4. חוזרים 2, 3, 4. ממשיכים עוד 4, 2, 3, 4. חוזרים 2, 3, 4. אנחנו עושים ריבוע שלם. ריבוע שלם עם 2 צעדים. 1, 2, 1, 2, 1, 2. חזרה 2. 4 מחיות קדימה, 4 מחיות אחורה. אני ממשיכה. ידיים קדימה, מחזיקים את האצבעות, מתקדמים 4 צעדים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ידיים על המותניים, 3 לאחור בצעדי חילוף. ימין, שמאל, ימין. עכשיו בשמאל אותו דבר קדימה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. שמאל, ימין, שמאל. ממשיכים. נהיות ברכיים ברגל ימין, ימין, עם הידיים בצורה כזאת. ימין, ימין, שמאל, שמאל. ימין, ימין, שמאל, שמאל. ימין, 2, 3. שמאל, 2, 3. כפיפה קדימה. לא, כפיפה קדימה עם מחייה. 1, 2, 3, 4. ציר, 2, 3, 4. וכל הריקוד מהתחלה. קמיה בשביל לחול לשיקה קטנה לאימא, קידבג מתפקע וקופסה עם עוגיות. הגדוד חוזר לפגוש את המגד והשין גימל, ושוב ושוב אנחנו עם מדים ודיסקיות. החזיקי לנו אצבעות, זה עוד יביא תועלת. החזיקי לנו אצבעות, עצוב התמרונים. שמרי, שמרי על המורל, שמרי על הגחלת. שמרי, שמרי על ההייך, ושמרי לי אמונים. איך היחידה כולה על דש ונשיקות צועדת, איך מחכה בעורף כל חזית הנערות. ואת נשארת שם בעיר כל כך כל כך בודדת, אבל אני איתך כאן מבודדת וצרורות. החזיקי לנו אצבעות, זה עוד יביא תועלת. החזיקי לנו אצבעות, עצוב התמרונים. שמרי, שמרי על המורל, שמרי על הגחלת. שמרי, שמרי על ההייך, ושמרי לי אמונים. עכשיו האהבה שלנו מחוסה אבקי, עכשיו הזיכרונות שלנו נצבעו אחור. ואם אני בוגד זמנית עם אוזי ועם חקי, הביני זהו פליר קטן בסוף הרי אחזור. החזיקי לנו אצבעות, זה עוד יביא תועלת. החזיקי לנו אצבעות, עצוב התמרונים. שמרי, שמרי על המורל, שמרי על הגחלת. שמרי, שמרי על ההייך.